Sefer Shmuel Aleph, Perek Bet, Seret Mispar Chamesh, Psukim Kaf Bet Ad Kaf Vav, Eli Mochiach Et Banav. Pasuk Kaf Bet, Ve'Eli Zakein Ma'od, Hakohen Eli Haya Ma'od Zakein, V'Chalash Ulai, V'Shama Et Kol Asher Ya'asun Banav L'Chol Yisrael, V'Shama Et Hachataim, Shena'asu Tachat Chofni U'Pinchas, איך שהם לקחו מהקורבנות בזמן שלא נכון, החלק שלא נכון, בדרך שלא נכון, אבל הוא שמע אפילו עוד עליהם. הוא שמע שמועה, rumor, לא ברור אם זה אמת או לא, אבל אנשים היו אומרים, ואת אשר ישכבון את הנשים הצובעות פתח אוהל מועד, שכאשר באו נשים אל אוהל מועד, אל שילו להקריב קורבנות, בני אלי חפני ופנחס לא היו מתנהגים יפה כלפי האנשים האלו. וזה מאוד מאוד רע בשביל מנהיג רוחני להתנהג ככה כלפי נשים. פסוק כף גימו. ויומר להם, אלי אמר אל בניו. הנה המילים של אלי באדום. למה תעשון כדברים האלה? למה אתם מתנהגים ככה? זה לא נכון, זה לא יפה, זה חטא. אשר אנוכי שומע את דבריכם רעים, אני שומע דברים רעים מכל הרבה אנשים, מעט כל העם האלה. אנשים מדברים. ראובן מדבר על שמעון, שמעון מדבר על לוי, לוי מדבר על יהודה, יהודה מדבר על יששכר. שרה מדברת על רבקה, שמדברת על רחל, שמדברת על אליה, שמדבר, וכל אחד אומר שאתם עושים דברים רעים. פסוק כף דלת. על בניי, לא תעשו ככה בניי. הוא מוכיח להם, הוא אומר שאסור, כי לא טובה השמועה אשר אנוכי שומע. השמועה שאני שומע היא לא טובה, הוא לא אומר שזה רע, זה קשה לו לומר המילה רעה אל הבנים שלו. הוא מדבר קצת בעדינות ואולי לא מספיק קשה. אבל הוא אומר שזה לא טוב. רק, אפילו הם רק אומרים, ואפילו אם זה לא אמת, זה לא טוב, השמועה שמעבירים עם השם. כי זה ממש חילול השם לעבודת המשכן. פסוק כ"ה. אם יחטא איש לאיש, אם איש אחד עושה חטא, והוא אומר לחבר שלו, תן לי את הכסף, stick him up, אז ופיללו אלוקים. אלוהים כאן זה דיין. הדיין יכול לפלל אותו, לשפוט אותו, ולתת לו עונש. אז אם חוטאים נגד אדם, יש סדר מה לעשות, אבל ואם לשם יחטא איש, אם אני אומר לשם stick him up, אם אני עושה חטא נגד השם, אז מי יתפלל לו? מה אפשר לעשות? מי יכול להציל את האדם הזה שהוא חוטא נגד השם? ולא ישמעו לכל אביהם, אבל חפני ופנחס לא הקשיבו, לא שמעו, ולא שינו את דרכם. You break it up! I can't hear you! כי חפץ השם להמיתם. כי כבר עכשיו השם רוצה להמית אותם. זה משמע כאילו השם לקח מהם את הבחירה החופשית שלהם. צריכים להבין איך זה יכול לקרות, אולי תדברו על זה בכיתה. פסוק כ"ו. לעומת, עוד פעם, אנחנו משווים את שמואל, והנער שמואל, אבל הנער שמואל, הוא לא עושה דברים כאלה, הוא הולך וגדל וטוב, כפי שהוא גדל ונעשה יותר מבוגר, הוא נעשה יותר טוב, יותר צדיק, גם עם השם, גם בין אדם למקום, וגם עם אנשים, גם בין אדם לחברו. השם לא חושב דברים רעים עליו, ואנשים לא אומרים שמועות רעות עליו, כולם יודעים שהוא צדיק.